זו המלצה לכל הסובלים מטיפולי שיניים, שחוששים, מלאים פחדים, דוחים טיפולים, לעשות טיפול יסודי בבת אחת כדי לפתור את הבעיה של השיניים. חיסכון בזמן, חיסכון בכאבים, ובהחלט בתחושה. עברתי טיפול של 4 שעות, במהלכו עקרו לי את כל השיניים בלסת העליונה, השתילו 6 שתלים, הבריגו בדקה וחצי שיניים זמניות. בעוד חצי שנה אני אקבל את המערכת הקבועה. לא דיממתי, לא סבלתי מדקה אחת של כאבים. אני ממליצה בחום לכולם לעבור את הטיפול הכוללני. ממש אין צורך לפחד, אין כאבים.